שלום לכולם, היום אנחנו נכין מרק עדשים כתומות, טעים לחורף ומרק ממש קל להכנה, סמיך וחמים. בואו נתחיל. יש לי פה בצל אחד גדול ועדשים כתומות, כבר ממש ניקיתי אותם ושטפתי, זה כבר שטוף, מחכה לי פה. תפוח אדמה אחד שתכף אני אקלף אותו, 3 שיני שום ותבלינים, כמון, קורקום, פלפל שחור וכוסברה. קודם כל אני קוצצת את הבצל ממש קצוץ ומתגנת אותו היטב. נראה לכם. אני מורידה את הבצל לסיר חם, מחממת את הסיר. ואני מוסיפה מעט שמן, אני יודעת 2 כפות בערך, לא הרבה, ומערבבת אותו קצת. כשהבצל מקבל צבע אני מנמיכה את האש, כי בינתיים אני רוצה לשים את התבלינים ולחתוך לקוביות את התפוח אדמה. תכף נראה לכם. אז קילפתי את התפוח אדמה. אני אוהבת את התפוח אדמה במרק הזה ממש קוביות קטנות, אני לא אוהבת שזה כל כך מורגש. אפשר קוביות יותר גדולות, אבל אני עושה את זה ממש קוביות קטנות כמו סלט, שהן מורגשות אבל בצורה עדינה. מי שרוצה לעשות בקוביות יותר גדולות בהחלט אפשר. אני עושה את זה קטן ועדין, ככה, זה ממש קוביות כאלה. וזה מתבשל גם מהר, אז לא צריך לחכות כל כך. אני אוסיף את זה בצל עכשיו, ואז אני מוסיפה את התבלינים. לפני שאני שמה את התפוח אדמה והתבלינים, אני מראה לכם את הצבע של הבצל. הוא קיבל צבע, הוא לא צריך להישרף, הוא לא צריך, קצת לקבל צבע זהוב בהיר. אני מוסיפה תבלינים, קורקום, נתחיל עם הקורקום, כפית קורקום, יפה שזה צהוב, כמון, כפית, טיפה, כזאת כפית קטנה, כוסברה אני גם אוהבת, אני שמה כוסברה תכונה, גם כפית, ופלפל שחור, מי שאוהב. זהו, אני מערבבת קצת, שהתבלינים יפתחו עם הבצל, ואז ממש כמה שניות אני מוסיפה גם את התפוח אדמה. טיגון קליל, ואפילו לא טיגון, ככה שיקבל רק את החום. שוב מערבבת, קבל את הצבע של הקורקום והכל. אני מגרדת עכשיו את השום, 3 שיני שום שאמרתי לכם, אני מגרדת אותו. שום מגורד, אפשר גם לקצץ אותו האמת, אבל אני אוהבת שזה ככה, גם אם יהיה גוש של שום, חתיכה גדולה, זה לא נורא. אבל אני אוהבת שזה ככה מגורד. ואת השום בכוונה אני שמה האחרון, כי הוא מתגן צ'יק צ'ק. אני לא רוצה שהוא ישרף. זהו.
ערבוב לפני שאני מוסיפה את המים. אני אמלא עכשיו קנקן מים ואני אשפוך, שירתח אנחנו נוסיף את העדשים. אני מוסיפה את המים לסיר. אני צריכה עוד קנקן, אני אוסיף עוד קצת מים, ייתן לו רתיחה, יכסה את הסיר, ייתן לו רק רתיחה, ומיד אני מכניסה את העדשים. לפני כן אני מוסיפה על המים כשהם קרים כף שטוחה של מרק עוף. בגלל שאין פה עוף, אז אני מוסיפה את המרק עוף, זה לא חובה כמובן, אבל כשאני עושה את המרק הזה עם עוף, אז אני מוותרת על המרק עוף, על האבקה. זהו, ערבוב, ייתן לו רתיחה ממש קלה, ואני מכניסה את העדשים. טוב, המים רותחים, ואני מכניסה את העדשים הכתומות למים. עכשיו שני דברים אני רוצה להגיד שלא אמרתי קודם. דבר ראשון, אפשר להכניס את העדשים גם לפני שהמים רותחים, אין שום בעיה. ודבר שני, כדי לזרז את הרתיחה אפשר פשוט להוסיף מים רותחים. אצלי בגלל שהסיר מאוד גדול, אז עד שאני אמלא מים וארתיח וזה, אני כבר שמה מים על הגז, מים מהברז, וזה מתבשל, וזה רותח ככה. אז יש לכם אפשרויות. עכשיו אני נותנת לו לרתוח, מכסה את זה, נותנת לו רתיחה ובישול טוב, בערך 30 דקות, משהו כזה, ואנחנו נחזור. חלפו 35 דקות, תראו איזה מרק סמיך וכיפי. תראו את התפוח אדמה הקטנים. דבר מאוד מאוד חשוב ששכחתי, באמצע הרתיחה ככה נזכרתי והוספתי, זה מלח, אני שכחתי. אז ממש לשים כפית, אפילו 2 כפיות, לפי הטעם של מלח גם. למרות ששמנו אבקת מרק עוף, אבל מלח חייבים. שימו לב לתפוח אדמה. התפוח אדמה מסמיכים את זה מאוד, המילן שלו, וגם שמתי הרבה עדשים. יש כאלה שמוסיפים גם אורז, אני חושבת שאין צורך באורז. זה די סמיך בדיוק לטעמי, כמו שרציתי. וואי, איך אני אוהבת מרקים. אז שיהיה לכם חורף בריא, נתפלל לשלום החיילים שלנו, להחזרת החטופים שלנו, ושיהיה רק טוב במדינה שלנו. ניפגש בסרטון הבא.